יאללה, בוא נחזור לארץ. מה זה המקום הזה? לאן הגעתי? סבתא, מה את עושה פה? אני באתי לבקר בבית ראשונים של כפר נהדרה. הגעתי. איך הגעתי לפה? נסעתי באוטו והגעתי. בואו ניכנס בפנים ונראה מה יש. פה אנחנו רואים את כפר דרום הראשון, איפה שסבא נלחם. אתה רואה את החיילים מסביב, את הגדר ששמרה על המקום. ואיך זה קשור לסבא? סבא בשנת 46 התגייס לפלמ"ח. הוא היה בפלוגה הדתית, הוא היה שומר בכפר דרום. בהתחלה הם הצליחו להדוף את המצרים. אחר כך הם לא הצליחו, הם גברו עליהם, ואז פינו אותם ב-48. השיר שנכתב על ידי סבי יוסף בנצון, זיכרונו לברכה, שרכב בכפר דרום במאי 1948. נורפץ לרסיסים חלום המצרים לכבוש את כפר דרום בסערה. לאבק הוא נטחן, לארוחות הוא שולח, וצבא שחרור פלסטינה נסוג בדהרה. כל החפצים של סבא נשרפו, נשאר לו רק התפילין. והוא ששמר עליו. מאמין בעצמי. טוב, יאללה, בוא נחזור הביתה. איפה כולם? כרגיל, אין פה אף אחד. מי יום וליל נושא מסע על שכם, מי דואג ללחם, מי אומר תפילה, ולמי יש הזכות כראש המשפחה להיות פוסק אחרון בכל. לאבא, אבא, מסורת, לאבא, אבא, מסורת. מי צריכה לשמור על בית יהודי נקי וגם כשר וחם, ולדאוג לאבא שיהיה לו פנאי לקרוא מעט בספר הקדוש. האמא, האמא, מסורת. האמא, האמא, מסורת. בגיל 3 לומדים תורה, בגיל 5 גמרא. אומרים שיש לי כבר כלה על בית, יפה היא. הבן, מסורת. הבן, מסורת. ומי למדה לתפור ולהכשיר בשר ולאהוב כל בעל שאבא כבר יבחר. הבת, מסורת.